שימו לב, אנחנו יוצאים ממגרש פתח תקווה, אנחנו נעשה מסלול נוסף של מבחן נהיגה. בעת היציאה מהמגרש אני מפנה מבט שמאלה, אני מוודא שאין לי אופנוע או משאית או כל רכב אחר שמגיע משמאל. יש לי כאן תמרור עצור, אני הולך לעצור ליד הקו. שימו לב, העמוד מופיע לי בפינה של החלון, אני עוצר. אני קיבלתי הנחיה עכשיו לפנות ימינה ומיד שמאלה. שימו לב, לגבי פנייה ימינה ומיד שמאלה, אני צריך להיכנס כאילו למרכז הכביש ולהמתין שם, במידה והתנועה משמאל לא תתקרב אליי. אז אני מפנה מבט שמאלה ומחכה להזדמנות. ברגע שתהיה לי הזדמנות, אני אכנס למרכז הכביש, כדי שהתנועה שתבוא מאחור, בזמן ההמתנה תוכל לעבור על פניי מימין. אז אני עכשיו ממתין, הנה יש לי הזדמנות, אני עכשיו נכנס למרכז הכביש. וכאן אני פונה שמאלה, האוטו רחוק, אין הולך רגל במעבר חצייה משמאל, אני בוחן את המעבר חצייה גם, ונכנסתי לפנייה שמאלה. שימו לב, קצב הנסיעה הדרגתי, משום שאני צריך לסרוק את הכביש. אסור לי להגיע לקצב מהיר, כי אז אני לא אוכל להתארגן גם כן להנחיות הבוחן. אנחנו פונים שמאלה הרחוב ברקת, הרחוב הראשון. כשאני מתקרב אני מאותת שמאלה, ואני ממקם את האוטו קרוב למרכז הכביש. שימו לב, בערך 4 מטר לפני קו אבן השפה הראשון משמאל. אני מחכה שלא תהיה לי תנועה ממול. אני גם מפנה מבט למראה כדי שלא יהיה לי עקיפה של דו-גלגלי, ואני עושה את הפנייה, שימו לב, חד סטרי, אני נכנס לפינה השמאלית. נכנסתי לפינה השמאלית, אני נותן קצב הדרגתי, אני לא לוחץ הרבה על הגז כדי שהמהירות תעלה ואנחנו נהיה בקצב מתאים. אני כרגע במהירות של 30 קמ"ש. אנחנו עכשיו הולכים לעשות את הפנייה ימינה. כשאני מתקרב לצומת אני מאותת ימינה. אני עכשיו רוצה לעשות את המיקום הכי נכון והכי קרוב לימין. אני מתחיל את ההגה קצת, בודק במראה הימנית שאין לי דו-גלגלי, גולש קצת להסדר ראייה משמאל עד שאני אראה מספיק את הכביש. אין לי אף אחד משמאל ואני נכנס. פה אני יכול לבחור גם את הנתיב הימני, גם את הנתיב השמאלי. אם אני רואה מכשול בימין אני יכול ללכת ישר לשמאל. אם אני לא רואה מכשול אני נשאר בימין. אנחנו עכשיו נצא ימינה בפנייה הקרובה. אנחנו נעשה את האיתות ימינה, אנחנו קרובים מרחק סביר לצומת, מכאן אפשר לאותת. אנחנו לא מפעילים את האיתות רחוק מדי, אלא במרחק סביר מהצומת, ואנחנו נעשה את הפנייה ימינה. שימו לב, אני עוקב גם אחרי התנועה שעושה את הפנייה, אני מסתכל גם לצד שמאל, ואני בודק גם את הרמזור. אם התנועה לא משתחררת אני מתעכב, השתחררה אני נכנס. אני נכנס ואני נוסע בקצב הדרגתי. אם אנחנו נשים לב על הסקאלה של המהירות, אנחנו נראה שאנחנו מתקרבים עד המעגל למהירות של עד 35. סמוך למעגל אנחנו נוריד את המהירות קצת, אנחנו נמשיך ישר. אני בוחן את המעגל משמאל. אם אין לי אף אחד, לא במרכז של המעגל ולא משמאל, אני נכנס למעגל. אני עכשיו מאותת ימינה כדי לסמן על יציאה מהמעגל, קצב איטי בהתחלה, ואז אני עולה באופן הדרגתי. אני שומר על הנתיב נסיעה שלי, אני יודע שאני בדו-סטרי. פסי האטה יש לי מדי פעם, אני מאט את המהירות, ואני מגביר את הקצב בחזרה בהדרגה, לא בבת אחת. אנחנו לא לוחצים הרבה על הדוושה של הגז. כאן אני רואה שיש קצת חוסר בהירות, הרכב נשאר עומד, הרכב השני נוסע רוורס, אני לא מגביר את המהירות, אני גם לא יצא לעקיפה שלו, כי אני יודע שהוא הולך להמשיך את הנסיעה. ואנחנו נוסעים בקצב הדרגתי, שמירת רווח כל הזמן מהרכב שלפניי. אני שומר רווח, אני לא נצמד אליו,
אנחנו חייבים לסרוק גם את הצדדים. פה אין חובה לעצור להולך רגל, אלא אם כן הוא נכנס לכביש, ואז אין לי ברירה, אנחנו חייבים לאפשר לו את החצייה כדי שלא יישאר תקוע במרכז הכביש כשיש מכוניות שמתקרבות מצד שמאל שלו. הנה, כמו למשל עכשיו יש לנו הולך רגל משמאל, אמנם זה לא מעבר חצייה, אבל הנה הוא יוצא לחצייה. שימו לב, חייבים לאפשר לו גם אם זה לא מעבר, כי אחרת הוא יישאר תקוע במרכז הכביש. אנחנו נוסעים עכשיו ישר, מתקרבים לרמזור גם כן, אם שמים לב, הקצב שלנו הדרגתי, קצת האטה לפני פס האטה, ואנחנו ממשיכים עם הנתיב הימני. הנתיב הימני הולך ישר, אני נותן גז ושם את הרגל ליד הבלם. אני באיקון. הגעתי לקרוב לצומת, נותן קצת גז, מפנה מבטים וממשיך ישר. שימו לב, אנחנו עכשיו עם עבודה של מסעית, עם נהג. אנחנו מאיטים את המהירות קצת. יש לנו עובד של המסעית, אנחנו נזהרים ממנו. אני לא מתרחק הרבה, כי לא רוצה להיות בנתיב הנגדי. חזרתי לנתיב והמשכתי את הנסיעה בצורה הדרגתית. אנחנו עוד מעט נעשה פנייה ימינה. הנה רכב שיוצא מחנייה, אני מעט קצת, חשוב להגיב בזמן כדי שלא ניכנס למצבי חירום. אני מסתכל במראה, אני סמוך לצומת, אני מאותת ימינה, ואז אני עושה את הפנייה תוך כדי הפניית מבט למראה. אני נזהר מהולכי רגל, שימו לב, אני נכנס לאט, ממש כמעט בלי גז, ונוסע ישר. אנחנו נגיע עוד מעט לצומת שהיא קצת בעייתית. פה אנחנו נוכל ככה לשתף את הבוחן בכוונה שלנו, ותכף אני אסביר למה הכוונה. אם אנחנו נקבל הנחיה על פנייה שמאלה, אני כאן נמצא סמוך לבניין, אני מפעיל את האיתות שמאלה, ויש לי תמרור של האט ותן זכות קדימה. אני צריך לתת זכות קדימה לכל רכב שבא מכל כיוון, אבל יש לי מימין בעיה, מגבלה של שדה ראייה. זאת אומרת, אני עכשיו צריך להסתכל שמאלה טוב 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 ולראות שאין אף אחד. אני אחכה, ימתין, יתקרב למרכז, סמוך למרכז אני אפנה מבט לימין. אם אני רואה תנועה מימין, אני ימתין, בערך כאן אני ממתין. התנועה משמאל היא נמצאת עם נתיב לפנייה שמאלה, אז היא לא נכנסת לנתיב שלנו, אנחנו רואים שהיא יכולה להמשיך, ואנחנו מסתכלים לכאן דרך החלון האחורי לראות שאין אף אחד. ברגע שלא יהיה אף אחד, אנחנו נוכל לעשות את הכניסה. שימו לב, אפשר להסביר לבוחן שאנחנו לא נכנסים. הנה, הרכב נעמד, אני אבל לא ממשיך את הנסיעה, נחכה. ואני אצא ברגע שהמצב יהיה אידיאלי. הנה, עכשיו המצב ריק, ואני נכנס צמוד לשמאל. נכנס צמוד לשמאל וחוזר לימין. אני חוזר לימין באופן כזה שאני לא פוגע בזכות הקדימה של רכבים אחרים. וכאן אני הולך לעשות את היציאה ימינה. אני עוד פעם בוחן את הצומת ונכנס לנתיב הפנוי, שזה הנתיב השמאלי. כאן אין צורך לאותת כי אני נכנס ישר בפנייה לנתיב הזרימה. האטה קלה לפני הבמפר, יש לנו הולכי רגל, אנחנו ראינו אותם מקודם ליד המדרכה, אנחנו נזהר מהם. אנחנו לא יודעים מה היעד שלהם, כרגע היא הולכת ישר, ואז אני מגביר קצב. שימו לב, אנחנו כאן במעגל, הולכים להמשיך ישר. אני במעגל הזה מעט קצת את המהירות, מסתכל שמאלה, יש לי אוטובוס שבא משמאל, נוסע מאוד לאט, ככה שלא יצטרך לעצור, זמן שהאוטובוס יעבור אותי, אני אכנס. הנה, אחרי האוטובוס ריק לגמרי, ואני יכול להיכנס אחריו. אני עושה את הסיבוב סביב המעגל עם איתות שמאלה, כדי שהאוטו שבא ממול ידע שאני הולך לכיוון שלו. כאן אני יוטט ימינה כדי לסמן ליציאה, אני יוצא לפנייה ימינה כאילו,
ופה בצומת הקרובה אנחנו הולכים לעשות את הפנייה שמאלה. שימו לב, קרוב למרכז הכביש, אני מאותת, בודק שאני לא נעקף, מוודא שאין תנועה ממול, אין הולכי רגל במעבר חצייה, מסתכל רחוק לכיוון יעד הנסיעה ומתחיל עם קצב הדרגתי, כמובן נזהר מהמכוניות שחונות בניצב. הגעתי לפס האטה, אני מאט קצת את המהירות, בערך בהאטה שלי אני יורד למהירות של 20 קמ"ש, בערך 18-20 קמ"ש, וחוזר ומגביר הלאה. הנה יש לנו טסט ממול שחוזר אלינו, אנחנו נוסעים קצב הדרגתי, אני כל הזמן מסתכל רחוק, הנה יש לי רכב שיוצא, יש לי גם מטאטא כביש שם שאני צריך לקחת אותו בחשבון. שימו לב, אני לא מגביר קצב למהירות גבוהה כי אני נמצא קרוב לצומת, אני לא אצא לעקיפה מכיוון שאני קרוב לצומת. המטאטא כביש פנה ימינה ואנחנו בצומת הקרובה יוצאים לפנייה שמאלה. אנחנו נאותת שמאלה, אנחנו נמקם את האוטו קרוב למרכז הכביש. אחרי שעצרנו בעצור אנחנו מתקדמים להסדר ראייה, מותר לי לעצור יותר מפעם אחת עד שאני אהיה בטוח שהתנאים מאפשרים לי ליציאה. שימו לב, אני מתקרב, מפנה מבט שמאלה, יש לי תנועה שבאה משמאל, מסתכל גם ימינה בינתיים. הנה, יש לי רכב אחרון שמגיע משמאל ומימין כבר ריק, ואנחנו נעשה את היציאה כשהרכב הזה יבצע את הפנייה. הנה הוא יצא ויצאתי לפנייה ואני עכשיו בנתיב זרימה ישר. אנחנו עוד מעט נתקדם למעגל מוסתר. אנחנו נעשה את היציאה ימינה. אנחנו נאותת, נסתכל במראה הימנית, נפנה מבט שמאלה וגם למרכז המעגל. גולשים לאט, אין לי תנועה, אני נותן את הזינוק ימינה ונכנסתי לנתיב נסיעה. אני שומר על הנתיב הימני כמובן, גם לא נוסע קרוב למכוניות, בערך מטר מהמכוניות, אבל בתוך הנתיב. אני הולך לבצע פנייה שמאלה, כשאני מתקרב סמוך לפנייה אני מאותת בערך כאן, בודק שאני לא נעקף במראה, בודק שאין אוטו ממול ואין לי הולכי רגל במעבר חצייה, ואז אני אכנס, אני ממתין עד שהולכת רגל תעבור, היא עברה ואני ממשיך. אני נוסע בקצב הדרגתי כי הנה יש לי במפר נוסף, אני מאט את המהירות. אני נזהר מתנועה שתגיע משמאל למעגל ומהולכי רגל שעלולים להגיע משני הצדדים. אני מאותת ימינה כשאני סמוך, אני מסתכל שמאלה ולאמצע המעגל וגם למעבר חצייה שאליו אני פונה. אין לי אף אחד, קצב הנסיעה הדרגתי. אני נשאר על הצד השמאלי, לא נוסע קרוב למכוניות. סמוך לפס האטה אני מאט קצת את המהירות. מגביר טיפה קצב וסמוך לפס האטה הבא אני יעט שוב. מאט שוב. אני פונה שמאלה כאן במעגל, שימו לב. צופה שמאלה ולמרכז המעגל. מסתכל לצד ימין. יש לי טסטר שבא מימין, אני עושה את השמאלה, אני עכשיו לפני היציאה כאן נוסע לאט ומאותת ימינה כדי שיהיה לי גם זמן להסתכל במראה וגם לצאת בצורה בטוחה. אני שומר על הנתיב הזרימה שלי, שזה רחוק מהמכוניות. אני כאן אפנה ימינה, שימו לב, הגעתי למעגל תנועה, אני בוחן אותו מרחוק שמאלה. ואני יוצא ימינה, אני מסתכל גם על המעבר חצייה שאין לי אף אחד ויצאתי ואני כבר מסיים את מסלול המבחן שזה בערך כך הזמן של הטסט.
הוא ייתן לי לעשות עוד מעט חנייה. שימו לב, אני מאותת שמאלה. אני אגיע לאט כי אני צריך לבחון שאין לי תנועה ממול ושאני לא נעקף. העין כניסה מיועד למשאיות בלבד, כרגע לי מותר. ועשיתי את הפנייה תוך כדי, אתם רואים, עקף אותי משמאל בזמן הפנייה, אסור לו לעשות את זה. ואני עושה חנייה מצד ימין. אני מאותת, אני מתקרב לאט, בערך רווח של חצי מטר בין המראות. אוטו קטן, אני עובר אותו בערך בחצי מטר עד מטר. מסתכל עכשיו שאני ממוקם נכון. אני יכול לנסוע קצת אחורנית כדי להיות בדיוק במקום הנכון לתחילת הזה. אני בוחן במראה המרכזית ובמראה השמאלית שאין לי אוטו מאחור, מסובב סיבוב שלם ימינה, נוסע עד שידי תחת מגיע למדרכה וכאן נעצר, מחזיר סיבוב שלם שמאלה מיישר גלגלים, עכשיו אין לי בעיה עם תנועה שתגיע מאחור, נוסע אחורה עד שהסימן האדום במצלמה יגיע לקו אבן השפה, ואז אני מסובב את כל ההגה שמאלה ואני מתחיל ליישר את האוטו סמוך למדרכה. אחרי שהשארתי את הרכב אני מיישר גלגלים, נוסע עוד טיפה אחורה, הבוחן אומר לי לסיים, אני שם בפארקינג, לוחץ על בלם חניה וסיימתי כתלמיד ראשון. אז תזכרו, ככה נוהגים בטסט, ושים לב, וזה מסלול שכדאי ללמוד אותו. שיהיה לכולם בהצלחה.